Take a look what we become. It's been so long. Getting you out of my life, I feel so strong. Set me free. Feel my beat and have in perfect harmony. Don't let me down. אני רז, במקור אני מחיפה. היום אני סטודנט לתואר ראשון בחינוך גופני. אני הכרתי את פרויקט סטודנטים בונים קהילה דרך חבר. במסגרת של הפרויקט אנחנו גרים בדירה באמצע שכונה, ואנחנו מדריכים של 4 ילדים מקסימים בשכונה. מטפחים אותם, עושים איתם פעילויות, חגים, ואנחנו בעצם בונים את הקהילה ואת הדור הבא בשכונה. יש לנו מהסטודנטים יום כיף כזה שבאנו לשביל התפוזים, ואנחנו נמצאים פה כדי לעשות גיבוש, כי זה היום האחרון, וכיף לנו. אני חונכת 4 ילדות בגיל 10, הן בכיתה ה', עולות לכיתה ו'. אני סטודנטית לחינוך, להוראה, על יסודית של לשון ותנ"ך. ובעצם ביחד עם הבנות אנחנו עובדות גם על גיבוש קבוצתי, גם על פיתוח אישי, העצמה, הכנה לקראת גיל ההתבגרות, לקראת העלייה לחטיבה. אז זה גם בפן של הלמידה וגם בפן החווייתי, טיולים, בישולים, הרבה אפייה. בחשבון, אנגלית. שיעורי בית. ואיזה דברים כיפים, וללכת לגינה. זה כיף, אפשר מדי פעם לדבר איתם. שחקת איתנו, דואגת לנו. לפעמים שיעורי בית, לפעמים עושים חוגים כאלה של אפייה, כל מיני דברים כיפים מאוד. כן, אני רוצה להמשיך. זה חוויה מאוד כיפית. Spicy season like we did before. Let me take you.